מה לי, עכשיו נגיד לך שלום באופן רשמי, ואולי קודם כל נתייחס לפיגוע הנורא הזה בשישי בערב. בצער המשפחה, באמת פיגוע נוסף, קשה, אכזרי, מלמד אותנו שכל פעם מחדש מול איזה מפלצות אנחנו מתנהלים, עומדים, ולשמוע שר נוסף, היום בממשלה, דיברת על זה בפתיח. כן, נחמן שי. הוא מסכם את חודש הרמדאן עם תוצאות טובות, כאילו עברנו את זה בשלום. איך אפשר להגיד דבר כזה בחודש שבו קברנו 15 ישראלים, בחודש אחד, כל יומיים נרצח פה ישראלי, ושר בממשלת ישראל אומר שעברנו את זה בשלום? לאיזה עוד תחתית הממשלה הזו יכולה לרדת? זה פשוט בלתי נתפס. וגם המציאות הזאת שהתרגלנו, שאנחנו לוקחים את חודש הרמדאן, כמה אנחנו צריכים לספוג? כאילו זה מובן מאליו שהם צריכים עכשיו לראות בנו ולדקור אותנו. השאלה בכמה נסיים, זו גם מציאות הזויה. מה זה חודש הרמדאן? זה נותן להם עכשיו לגיטימציה ופתח לטבוח בנו? איך קנו למציאות שאנחנו כזאת? שאנחנו מקבלים כאילו את הטרור, כאילו כן, אנחנו הרמדאן, אנחנו צריכים להיות בקורנות ספיגה. מה זה הדבר הזה? אנחנו לא עברנו את החודש הזה בשלום, עברנו אותו בכאב גדול, ואנחנו רואים פה את הלוויה, והיו עוד 14 לוויות, וזה פשוט עצוב. והיום, לצערי, מעבר לרצח שחווינו בחודש הזה, היום ערבי יש לו יותר ביטחון להסתובב ברחוב מאשר יהודי. וכל פעם מכינים אותנו מערכת הביטחון. הנה, שבוע הבא יהיה את המצד הזה, שבוע הבא הצום הזה, החג הזה. מה זה המציאות הזאת? לפי לוח חגים שלהם, אנחנו צריכים לצאת, לפחד לצאת מהבית? זה פשוט הזוי המציאות שהגענו אליה, ואנחנו צריכים לשים לזה סטופ, כי אנחנו הולכים לשלם מחיר כבד מאוד, אם אנחנו נתגלגל עם האירוע הזה למקומות הרבה הרבה יותר גרועים. תגיד, אתה מרוצה מהתפקוד של מערכת הביטחון? הזכרת את זה, אני שומעת תדרוכים כל הזמן, ברור שהם יוצאים ממערכת הביטחון. לפני כשלושה שבועות, אחרי הפיגועים לצערי בבאר שבע, שהיה מפגע עם תעודת זהות כחולה, מחבל עם תעודת זהות כחולה, אז הם עשו את ההבדלה, זה לא חמאס, זה תעודת זהות כחולה. עכשיו אנחנו מבינים שבסוף חמאס שולט בכל המשחק, בין אם רוצים ובין אם לא רוצים. מערכת הביטחון כל הזמן עסוקה בתדרוכים האלה. תראי, מערכת הביטחון, אנשי מערכת הביטחון, שב"כ, צבא, משטרה, הם עובדים מהבוקר עד הלילה, באמת 24/7 בשביל למגר את הטרור ולנסות לשים את היד על אותו מפגע לפני שהוא עושה את הפיגוע, ובכך אין לי ספק. וראינו גם בתקופה האחרונה שהם כן מונעים פיגועים, כן הביאו למעצרים של אותם מפגעים שרצו לעשות את הפיגועים והם כן שמו את היד. ואני מציע שמערכת הביטחון תתעסק בזה ואך ורק בזה. זה התפקיד שלה, זה מה שהיא צריכה לעשות. זה מאוד מסוכן, הקו הזה שאנחנו שמים לב לאחרונה, שמתחילים לחצות אותו, שיש תדרוכים מפה, ראש השב"כ, זה לא אמור להיות שם. מערכת הביטחון שתתעסק בשמירה על הביטחון שלנו, היא עושה את זה, הם עושים את זה יום וליל, ואנחנו כולנו הערכה לזה, אבל שימשיכו להתעסק אך ורק בזה. כן. באיומים על נפתלי בנט אתמול, במהלך סוף השבוע, משתחרר איזשהו ציטוט שלו, על כך שבסוף אם קוראים נוכל, ואם מפרסמים עליו את כל הדברים שמפרסמים עליו, כולל רעם וכולי, אז חלילה מישהו עלול לפגוע בו. נוכל, בוגד, זה מילים שנתניהו חווה אותם ועדיין חווה אותם במשך שנים רבות, ואף אחד לא התרעם. נתניהו ומשפחתו גם חוו איומים ברצח, מכתבים מפורשים של אנחנו בדרך לרצוח אותך, את שרה, את יאיר, ומכתבים, אנחנו בדרך לרצוח אותך. ואני לא זוכר, השבוע, סוף השבוע הזה ראיתי שזה כן בעמוד הראשון של מספר עיתונים, ואני לא זוכר שזה אפילו הוזכר באיזשהו עיתון, כשזה היה רצח נתניהו ובני משפחתו. מעבר לכך, אני זוכר גם את אותם חברי כנסת עכשיו שאומרים, איך אתם, קודם כל אנחנו מגנים כל הסתה לרצח, לא משנה אם זה מימין או משמאל, אבל הם באים בטענות, איך אתם לא יוצאים כנגד זה? אני דווקא, מה שאני כן זוכר זה את חברי הכנסת של יש עתיד, ומפלגת העבודה ומרץ, שהסתובבו להם בהפגנות בבלפור, ליד הגיליוטינות, ליד חבלי התלייה שבהם היה מוצג נתניהו, ואז אני לא זוכר שהם עשו מזה כזה אירוע גדול, מה זה הסתה לרצח. הם לא דיברו, הם פשוט המשיכו בהפגנה שלהם. ועכשיו, כשזה מהצד שלא נתניהו, זה לא מתאים להם, פתאום הם מבינים שהסתה לרצח ראש ממשלה זה דבר מסוכן ודבר שאין לו מקום. חבל שהם תמיד מדברים מפוזיציה, וכשזה היה נתניהו, הם לא עזו לגנות. אבל תגיד, חייבת לומר שהמיצגים שאנחנו רואים על המסך, לא רואים חצי בתקופת בנט, וטוב שלא רואים בתקופת בנט, אבל לא רוצים לראות דברים כאלה. הנה, ארדואן. בניתוח הפוליטי שלך, הרי נוכל קוראים לו כבר הרבה זמן, ונוכל זה גם לא כזאת מילה נורא, אז למה עכשיו זה צץ? האם לדעתך, האם השיקול הפוליטי פה הוא בגלל שיש באמת איזושהי פרפורי גסיסה של הממשלה הזאת, ופשוט מבקשים מהציבור להפסיק להלום בהם,
או שזה באמת הצביעות הזאת, כי יכול מאוד להיות שזה פשוט חיה שזה זועקת הציל, או לא, זאת אומרת, מה זה אני יותר? אני חושב שזה כמה דברים ביחד. מה שמביא אותנו לשיח הזה, זה אותם תחנות, עיתונאית, תקשורת, ערוצי תקשורת, שהם בזמנו, כשזה היה נתניהו, הם חשבו... חשבו לא, והעדיפו שלקרוא לנתניהו נוכל זה לא דבר כזה נורא. זעקות הכאב האלה. ברור שצביעות, ברור שצביעות. אין ספק בכלל שזה השמאל, אז אסור חס וחלילה בממשלה הזאת שמבחינתם אנחנו צריכים לשמור עליה, שלא יפגעו בהם, שלא ידברו עליהם לא טוב, שלא יגרמו למתחים או לאי יציבות. כשזה נתניהו זה לא עניין, זה כאילו נתנו לזה להיות משהו שגרתי. הכל מפוזיציה, הכל צביעות. חבר הכנסת כץ, אני רוצה לעבור אותך לדיון מחר בכנסת. תשמע, לפני כמה שבועות מפרסם שר האוצר ליברמן... חודשיים. חודשיים כבר עבר? וואי, וואי, איך הזמן עובר. ככה זה תוך... טוב. לפני חודשיים מפרסם השר ליברמן על כך שהוא ייתן מענקים לינואר, פברואר, גל האומיקרון. בוא נעזוב את זה שכבר לגל הקודם שהיה באוגוסט ובעלי עסקים הפסידו המון המון כסף, לא מעבירים שום מענק למי שהפסיד. אבל כן הצהיר שעל ינואר פברואר ינתן המענק, חודשיים אתה אומר, הדבר הזה תקוע, ואתם זימנתם אחר דיון בכנסת לטובת הסיפור הזה, אנחנו רואים את המכתב ששיגרתם. כן, אני ביקר... לפני כן, מה שאנחנו חווים, אני חבר ועדת הכספים, ומה שאנחנו חווים בוועדה הזאת מצד שר האוצר אביגדור ליברמס, זה באמת התעללות באזרחי מדינת ישראל. רוב ההתעסקות שלנו בוועדה זה היה באמת העלאות מיסים שהוא הביא כל מיני צווים וחוקים ודברים שלא באו להטיב עם האזרח. ההפך, להקשות יותר על האזרח. ואנחנו גם ביקשנו דיונים וקיימנו דיונים בוועדת הכספים על אותם אנשים שנפגעו מהקורונה. וראינו את התמונות, איך הם באים ובוכים, אותם עצמאים שאין להם, באמת, אין להם כסף לאכול, לא למותרות. והוא יושב שם עם הכוס קפה שלו ולוגם בכיף שלו בהנאה שלו, וממש קר ומנוכר לאזרחי ישראל. וגם לגבי כמובן נפגעי האומיקרון, הפעלנו לחץ מאוד מאוד כבד, אנשים שנפגעו מכל הענפים, אבל בעיקר תרבות, תיירות, נכנסת, נים, אבל יש עוד עסקים שנפגעו, ואנחנו מבקשים מה שהם דורשים, תנו לנו את הפיצוי על החודשים האלה, יש פה שלושה חודשים שנפגענו ואנחנו רוצים פיצוי. אז אחרי שהם יצאו כולם במסיבות עיתונאים, אין אחד הממשלה שלא התרברב על הפיצוי הזה שהם הולכים להביא. באמת שאני קראתי את תזכיר החוק, זה באמת, מה שהם עושים פה זה לסמן וי, שאנחנו הולכים להביא פיצוי, אבל זו תוכנית רעה, גרועה. למה? המטרה שלה היא לחסום כמה שיותר אנשים מלעמוד בקריטריון. רגע, דיבר ליברמן על 35%, לדעתי, הפסד, אם אני לא טועה, בהשוואה ל-2019. אנחנו עשינו 25%, למה לא 25%? מה, מי שנפגע 30% לא מגיע לו? אוקיי. השוואה ל-2019. אנחנו נתנו שתי אפשרויות, או להשוות ל-2018 או ל-2019. למה אתה מוריד? אם מישהו שרוצה להשוות את זה בשנה אחרת, שהוא היה יותר, פחות יציב, למה אתה מונע? כדי לחסום עוד אוכלוסייה מסוימת. דצמבר, הרי בנובמבר כבר נפתלי בנט אמר, יש לנו, אנחנו באירוע חירום, ב-26 לנובמבר. אז למה דצמבר שלא יקבלו? למה? זה גם חודש שהייתה את אותה פגיעה. למה לחסוך את החודש הזה? ומי שהיה לו עלייה של 10% בחודשים שלפני, אז גם להוריד אותו. למה לחסום כמה שיותר אזרחים? ולמשל, עד 60 מיליון. מה אם מי שנפגע שהמחזור שלו הוא 70 מיליון? למה להוריד אותו? אנחנו כשעשינו, תראי את ההבדל בין ממשלה שרוצה להטיב לבין ממשלה שרוצה רק לעשות וי ולא באמת לעזור, עשינו את זה עד 400 מיליון מחזור, ובין 100 ל-400 מיליון הקשפנו את אחוז הפגיעה. אבל נתנו להם, כי אנחנו יודעים שאנשים, גם מחזור גדול, נפגעו וצריכים לעזור להם. יש עוד המון חורים, כל הארגונים, כלל הארגונים, אם זה לארגון לשכות יועצי המס, של העצמאים, פורום העצמאים. כן. פורום העצמאים בהסתדרות, כולם יצאו נגד התוכנית הזאת, הם שלחו לנו מגילות כמה התוכנית הזאת רעה, ושוב, אין פה עניין, הם לא באמת רוצים לעזור, תראי שזה יסתיים ב... אנחנו אמרנו, קודם כל תביאו את התוכנית, כן. תביאו את התוכנית, אנחנו נתמוך בתוכנית כאופוזיציה, ואנחנו בוועדה, אנחנו כלומר, נעביר את העבודה. בקריאה הראשונה, כן, קודם כל בוא נעביר. בוועדה. ובוועדה אנחנו נלחם על כל הדברים שאמרתי, כן. פשוט דברים נוספים שהם פשוט רוצים לא לעשות. אבל הם לא יביאו את זה מחר. לא, חבל, הצענו להם להביא את זה מחר, שנבוא ונתמוך, הם לא הביאו את זה, זה כנראה לא כזה דחוף להם. כנראה שהעצמאים יכולים לחכות, אלה שהפסידו. ברור, זה לא מעניין אותם, הם עושים את זה גם באמת, הם עושים את זה בכוח כדי לסמן תווי, כי עשינו להם באמת בלגן גדול, ואנשים באמת בחו, אז רוצים להראות שכאילו הם עושים משהו, זה לא באמת, אם היה באמת, הם מביאים את זה מחר. לכן, מחר אני ביקשתי את הדיון הזה, אני אנעם, ואני אפרט את כל מה שאמרתי פה. ואני מקווה שהם יביאו את זה כמה שיותר מהר, הנה, הם מאשימים אותנו, הנה אנחנו בעד, תביאו את זה כבר נעביר, אבל בואו נשפר את זה למען אזרחי ישראל שנפגעו באמת, כן.
ונסייע להם. אנחנו כמובן נסקר חלק מהדיון הזה מחר בתוכנית. במושב הקרוב שנפתח ב-9 במאי, בעוד שבוע ויום, מה יהיה אחרת? אתם תחזרו לוועדות, תשתנה משהו? אני קודם כל חבר בוועדת כספים, העשייה מינתה אותי להמשיך ולהישאר חבר. אני חושב שאחרי שקיבלנו את התשובה מהם, מהקואליציה הדורסנית הזאת, שבאמת רומסת אותנו, דיברו על ועדת הכנסת עם הדיון של שיקלי, 9-6 בקואליציה של 61 ועכשיו 60, אף אחד לא יכול להסביר איך הם הגיעו לפארק הזה. זו דוגמה הכי קלאסית, איך הם דורסים אותנו. ובזמנו, למרות שאני נשארתי חבר, אני חשבתי שבואו נמצא את כל התהליכים לפני שחוזרים, מאחר ועכשיו אנחנו קיבלנו רישיון, ואני רוצה להגיד לך משהו. אני בכל המועד הסתובבנו, כנסים, סניפים, והדבר הראשון שאנשי הימין, אנשי הליכוד אומרים לנו, אוי ואבוי לכם אם המתנות יתייחסו אליכם כמו שהם מתעללים בכם כשאתם תעצרו לשלטון. הדבר הראשון שאומרים לנו, ולכן עכשיו אני חושב, אחרי שהם לא מוכנים לוותר, ובגץ לא התערב, אמר להם אולי תשפרו באיזה, קיבלנו רישיון, עכשיו שאנחנו נחזור לשלטון נעשה להם בדיוק אותו דבר, ועכשיו כבר אין טעם, קיבלנו את מה שרצינו, נחזור לוועדות ונלחם למען אזרחי ישראל. חבר הכנסת אופיר כץ מהליכוד, אתה אומר לי באופן רשמי שתחזרו לוועדות. לא, יהיה על זה דיון בסיעה ותהיה הצבעה, זו העמדה שלי. אוקיי, תודה רבה שהגעת אלינו לאולפן. תודה לך.